תטפל במחבל שהרגע ערף ראש לתינוק. זה קרה וקורה כרגע. אם אתה לא רוצה לשמוע, לך תבדוק אם זה נכון או לא. אז החייל מטפל במחבל שהרג יהודי. זה אחד. שתיים, הוא מזמין מסוק. המסוק לוקח עם עוד ארבעה אנשים מעל 100,000 שקל לשעת טיסה, ולוקח את המחבל ושם אותו בבית חולים במחלקה מיוחדת עם ארבעה שומרים שישמרו מסביב, ועוד ארבעה רופאים ואחים, אחים שלו. הרופא ערבי, הרופא גם יהודי, הוא לא יהודי, אבל הוא מדבר עברית. ואחר כך משקמים אותו, הוא הולך למחלקת השיקום. ואחרי מחלקת השיקום, הוא מגיע לאילטון שלהם, או למקום שבו שמים את המחבלים. ושם הוא יכול לפרוט מתוך תפריטים עשרות סוגים של אוכל של בית מלון בדרגה של 7 כוכבים. אוכל סטרילי, הוא אוכל, מקבל סיגריות, מקבל שוקולדים וקנטינה, וכל יום מכניסים לו סוערת יהודייה שתשמש את צרכיו המיניים. זה קורה כאן ועכשיו, וזה מפורסם. יש לנו מלא תמונות, מלא סרטים, מלא תיעודים. ואם חס וחלילה הסוער יכה איזשהו מחבל, כל עשרות שופטי הבגץ, כולם מגיעים לבדוק בבתי הסוהר האלה, איזה בתי סוהר, בפנימיות מלון האלה, למה הם מוחזקים בתנאים לא כל כך מתאימים. עכשיו, אלו דברים שקורים כאן. אם אתה לא מבין שאתה חי בתעתוע, או שאתה חי בטרפת, אז אין לך מה לחפש בעולם הזה, כי הקדוש ברוך הוא אומר, לא הבאתי לכאן בית משוגעים, הבאתי לפה עם נבחר, שצריך למלות את כל מצוות התורה, והראשון בהם שמי שמנסה לגוע בך, או בבנך, או באחיך, אתה משקים, זאת אומרת, 3 ימים לפני אתה הולך להרוג אותו, ולא מנתן לו את כל מה שאמרתי לך עכשיו. אם אתה והביוב שלך והליכוד שלך והעוצמה היהודית שלך וכל החרטות האלה מממנים את זה ונותנים לזה לקרות יחד עם השס והמס והגודה והגימל והרבנים והדיינים והחרטנים, תדעו לכם, כל אלו ואתה בתוכם, שאתה שותק, אוכרי ישראל ממש, אין לכם עולם הבא, אין להם עולם הבא. אלו זרע עמלק.